עוד, אנו שוב בתוכנית של עוד ועוד, בה אנחנו משלבים את נושא הגרפולוגיה וחוכמת האותיות יחד עם משמעות האות באותיות, ואנחנו נמצאים ממש לקראת הסוף, אנחנו כבר כמעט באות הרביעית, לפני הסוף היא האות קוף. האות קוף מושפעת ממזל דגים, דבר מאוד מעניין שזה אתה עלה בראשי, שהאות קוף יש לה שני אותיות, זאת אומרת רש וו, ככה כותבים את האות קוף. ומזל דגים הוא מזל שמחובר לשניים, שתי דגים, דג מפה, דג מפה, שני אותיות, האות קוף שייכת למזל דגים. מזל דגים הוא מזל שמסמל את יסוד המים, יסוד המים מסמל את העומק הרגשי. מזל דגים אחד הם העובדים הסוציאליים של הבריאה, אנשים שאוהבים מאוד לתת, מאוד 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 לעזור. מי נולד במזל דגים? משה רבנו. משה רבנו נולד במזל דגים, זין באדר. משה רבנו נולד במזל דגים, עבודה סוציאלית, עזרה לזולת. בני מזל דגים יש להם קושי עם הנושא הזה לראות כמה העולם הזה הוא רע. זאת אומרת, הם אוהבים לראות תמיד את החלק הטוב של הבריאה. כשהם נתקלים עם אנשים רעים, יש להם קושי להתחבר אליהם. כל מי שיש לו את האות קוף בשם או השפעה של מזל דגים, יהיה לו מאוד קשה להתמודד כאשר הוא יראה רוע מאוד גדול בעולם. במינון מסוים, כל אדם יש לו קושי להתמודד עם רוע, אבל למזל דגים, מינון הקושי יהיה גבוה ביותר. האות קוף היא אות שיורדת למטה, זאת אומרת, ירידה למטה, האותיות מחולקות לשלושה חלקים, החלק העליון זה הסופר אגו, החלק התחתון זה האיד, והחלק האמצעי הוא האגו, כמו שיש בתורה נפש, רוח ונשמה, ראשי תיבות, נרן. נפש, רוח ונשמה. החלק התחתון הוא מסמל את הרגליים, לכן, כאשר יופיעו איזה שהם בעיות, אם אנחנו רוצים לבדוק מחלות בגרפולוגיה, או שאנחנו רוצים לרדת לרובד המעשי יותר בגרפותרפיה, כדי לתת לאדם לחזק את החלק המעשי שלו יותר, מה שאנחנו צריכים ללמד אותו, לרדת עם האותיות יותר למטה, כמו נון סופית, כמו קוף, שתהיה ירידה מאוד חזקה למטה, וכשיש ירידה חזקה מאוד למטה, זה מוסיף מעשיות. ולכן גם האות קוף מסמלת את החלק הזה של הרגל. זאת אומרת, איזה חוכמה יש לאדם כדי להבין איפה הבעיה המרכזית שיש לו בחיים, בעניין של מחלות, זה מסמל את החלק הזה של הרגל. ולכן גם בני מזל דגים, אם תשימו לב, אוהבים מאוד נעליים מאוד מיוחדות, אוהבים להתייחס לכל הנושא הזה של יציבות בנושא הרגליים. ונתחיל לאט לאט להבין מהי מהותה של האות קוף, כמו שאצל יעקב אבינו כתוב יעקב יוד עין קוף ב', האות השלישית היא הקוף, ואות השלישית בשמו של האדם לפעמים מסמלת את הבעיות שיש לאדם. ופה אנחנו רואים אצל יעקב אבינו שבעצם נלחם איתו שרו של עשיו, יכולים לראות את האות קוף שפגע בירך יעקב, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד אנשי עד היום הזה. ונתחיל לאט לאט, יעקב, אנחנו מסתכלים על המילה יעקב, כאן אנחנו יכולים לראות בקמר העליון, אנחנו יכולים לראות איזשהו צ'ופצ'י קטן שמקבל רגרסיה בתנועה צנטריפוגלית אחורה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם נסתכל על האות קוף, אנחנו נראה שיש כאן חזרה של האות. החזרה מסמלת תמיד הססנות בפעולה. כל רגרסיה, כאשר למשל דוגמה בציורי ילדים, ילד מצייר גדול, פתאום התחיל לצייר קטן. ילד מצייר קטן, פתאום התחיל לצייר גדול. אנחנו יכולים לשים לב, ילד שצייר קטן ומתחיל גדול, יש פה התפתחות חיובית. ילד שצייר מאוד גדול ופתאום מתחיל לצייר קטן, חלה איזה סוג מסוים של רגרסיה. מה קרה הילד מצייר קטן? איזה מעשה, איזה טראומה, מה קרה לו בחיים שפתאום הערך העצמי מאוד ירד? ככל שהרגרסיה היא יותר חזקה, ככל שהרגרסיה היא יותר דומיננטית והיא במהירות יותר, ככה הבעיה היא יותר קשה. כאן אנחנו יכולים לראות החלק, האותיות, אנחנו כותבים את האותיות מימין לשמאל. ככל שהאדם רץ קדימה יותר עם האותיות, זאת אומרת הוא יותר אימפולסיבי, ביטחון העצמי שלו יותר חזק, הוא מתקדם מאוד. כאשר יש רגרסיה אחורה, הרגרסיה אחורה מסמלת, אני התקדמתי, אבל נסוגתי אחורה. הנסיגה הזאת אחורה באות קוף מסמלת הססנות בפעולה של האדם עצמו. כאן אנחנו מסתכלים על קוף מאוד ארוכה שיורדת בצורה מאוד חדה ואפילו יורדת בשיפוד. כל שיפודים בכתב יד, כל שיפודים בכתב יד מסמלים את נושא השיפוד שיורד למטה, זאת אומרת האדם חד לשון. אנשים שיש להם יציאות מאוד מאוד חדות, הם תמיד יכולים להגיד לאדם מה בדיוק הוא חושב, והאימפולסיביות של המחשבה שלהם, קחו למשל דוגמה תוכנית רדיו. בתוכנית רדיו אף פעם לא תשמעו את השדרן שאומר, רבותיי, אני רוצה לחשוב רגע דקה אחת על מה שאני אומר. שקט.
תוכנית רדיו עם שקט, זה לא הולך ביחד. אי אפשר לחשוב על מה שאני אומר. אני צריך תמיד לדבר, לדבר, לדבר ולדבר. אימפולסיביות, מהירות תגובה וחדות לשון. אם זה מסתיים בשיפוד, זאת אומרת, היציאות הן מאוד חזקות. אם זה מסתיים בגדם מאוד חזק, זאת אומרת שהיציאות יש בהן משהו קצת יותר אמוציונלי והרבה יותר אימפולסיבי, ייתכן לפעמים עד כדי מגע מאוד חזק. ייתכן גם אצל אנשים מסוימים חדות לשון ברובד החיובי של המילה. זאת אומרת, עיסוק בספרות, הוא יודע לסגנן כל מיני דברים. אפילו אם יש גברת אחת שהיא מאוד מאוד שמנה, היא יכולה לכתוב, אני מאותגרת משקלית. זאת אומרת, החידוד של הלשון בא לחדד לנו את, לחבס את המילים בצורה נכונה. זה מסמל עוד קוף שהיא מאוד מאוד ארוכה. לעומת זאת, כאשר הזנב מאוד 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 קצר, כאשר הזנב מאוד קצר, זאת אומרת שכל הנושא של העיד וכל הנושא של ירידה למטה באותיות הוא בעייתי. אז שני דברים, מצד אחד יש לזה רובד חיובי, מצד אחד יש לזה רובד שלילי. הרובד החיובי, ותמיד טוב להתחיל בחיובי, הוא שיש כאן פרישות מחיי מותרות. אני לא מתקדם יותר טוב לכיוון היצר, אני לא רץ על כל תאווה שיש, ישנה איזושהי פרישות מהחלק הזה של ענייני העולם הזה. הוא לא קונה מכוניות הכי יפות שיש בעולם, אין לו סובר או בי ארבע מאוד גדולה ומפוארת, הוא מסתפק בדברים קטנים כמו ב-NV 745 או דברים כאלה. הוא מסתפק בדברים קטנים, זה החלק הזה שנקרא חיי מותרות של פרישות. מצד שני, כאשר זה לא יורד מספיק למטה, זה מסמל בעיה במעשיות. הבן אדם לא מספיק מעשי, אין מספיק תכלס, דבר מעט ועשה הרבה. זה מה שחזל מלמדים אותנו, אנחנו נמצאים בעולם שנקרא עולם המעשה. כאן יש לנו עוד קוף פשוטה בדיוק איך שהיא כתובה. עוד קוף פשוטה, כשאנחנו רואים עוד קוף פשוטה, אנחנו יכולים לראות אדם פשוט. הנה אני כמו שאני, ככה אני. כן, בסדר. עוד קוף, שהיא עוד פשוטה, הנה אני, ככה אני כמו שאני. בדרך כלל שאנשים כותבים לפי התקן, זאת אומרת, קודם כל מבחינה חיצונית, אתה יכול לראות שהאדם לבוש בצורה פשוטה. הוא לא מתגנדר וכל מיני גינדורים, הוא לא קונה כל מיני, הוא לא יושב שעתיים ומודד חולצות, אני ועוד בגדים, מכנסיים, חולצות, גברת לובשת, מלא סמלות. לבוש פשוט, וגם מתאים לו הלבוש הזה שנקרא לבוש פשוט. חשיבה שלו היא חשיבה גם מאוד מהירה, והרעיונות שלו הם רעיונות תכליתיים. כאן ועכשיו לעשות בצורה הכי מהירה שיש. בלי לעשות סגנונות מאוד גדולים, בלי לעשות ציצויים מאוד גדולים, כמו שאומרים, קצר וקולע, ארוך וצולע. סיימנו את האות קוף, פעם הבאה אנחנו נגיע לאות שמגיע אחרי אות קוף. איזה אות מגיע אחרי אות קוף? את זאת תגלו בתוכנית הבאה. להתראות.